זה להיות חדש? כמו שאתה יכול לתאר לעצמך מה זה להיות חדש, שבהתחלה לוקח זמן עד שמקבלים אותך ומכירים אותך ומתייחסים אליך כשונה ואל חדש ונורא זהירים, ואז לאט לאט העלילה מתפתחת. צפית בעונה הקודמת? לא. צפיתי בכמה פרקים נבחרים, בכל זאת זה לא סדרה שהיא ממש הגיל שלי, אבל לפני שהתחלנו לצלם, כן צפיתי בכמה פרקים ומאוד נהניתי. חבית פשלה לסט? אוי, הרבה. נפילות ולפסוסים שצחיקו ודברים כאלה, אבל בטוח יהיה פרקי פספוסים שכולם יראו. מי צריכים להיות זוג? אבל זה לא הוגן, כי אני יודעת מזוגות. אבל לדעתי, נגיד יכולים להיות זוג, זה רוני והדס. זה יכול להיות אחלה זוג. תודה רבה.